היום, כמו שאמרנו, הבטחנו לכם, אנחנו נראה לכם את הביצת ענק. היא לא בדיוק ממש ענקית, וזה גם לא בדיוק ביצה, כי זה כי אין לנו ביצים. כן, אז אין לנו מספיק ביצה לביצה ענקית מאוד, כי יש כאלה שעושים ביצים ענקיות מאוד, בגודל כזה כאילו. אוקיי, עכשיו אנחנו שתינו נפתח את זה ביחד. רגע. אוקיי. לא עשינו את זה בצורה עגולה, אנחנו יכולים לעשות, אבל לא עשינו כדי להעמיד את זה. אוקיי, ואנחנו שתינו נפתח את זה באותו הזמן, בכל הצדדים וזה וזה. ואז נראה לכם את כל זה. כן, נראה לכם מה יש בפנים. אוקיי, אתם מוכנים? 3, 4, גו! זה כל הקטע. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכות להוציא את כל הבצק. אוקיי, קודם כל תראו כמה מחקים. מלא מחקים. עכשיו לא נצטרך להראות אחד אחד, כי זה מה שהראינו לכם בסרטון הקודם. אבל זה מפתיע, אה? אוקיי, ועכשיו נראה לכם את הבצק. ענק. אוקיי, זה היה כל הבצק. אתם רואים? כל זה. טוב. גדול, ענקי. אוקיי. יש פה. אוי, נכון, יש פה עוד. יש פה גם פעורים מסביב קצת, אבל לא נורא. בעיקר שזה מספיק גדול. אוקיי, אוקיי, אז ביי! רגע, עד כאן הסרטון שלנו להיום, אז ביי!